daha, bir dilden bir daha. İstanbul'dayım ama טורקיה התעוררה הבוקר אחרי לילה של חגיגות גדולות בצד אחד והפסד צורם בצד השני, צד שאינו רגיל להפסדים. 31 מרט, bizim için bir bitiş değil, aslında bir dönüm noktasıdır. מפלגת הצדק והפיתוח של הנשיא ארדואן הפסידה בבחירות המקומיות כמעט בכל הערים המרכזיות, בהם שלוש הגדולות, הבירה אנקרה, איזמיר ואיסטנבול. Bir kişinin vesayet dönemi bugün itibariyle bitmiştir. Bitmiştir. המשבר הכלכלי והקושי להתאושש מרעידת האדמה הקטלנית לפני כשנה שיחקו ככל הנראה תפקיד בבחירות האלה. אבל פרשנים מעריכים שגם קמפיינים נגד מפלגתו של ארדואן על סירובה לנתק את הקשרים הכלכליים עם ישראל השפיע על התוצאות. Yeni dönemde umutlarım var. Geleceğin güzel olacağını bekliyorum. Emekliler için, gençler için, çocuklar için, kadınlar için. אחת הבוחרות במפלגתו של הנשיא השתמשה בקלף ישן, הזוכה לתחייה מחודשת ומדאיגה על רקע המלחמה בעזה. אחד הראשונים שברך את הזוכים באנקרה ובאיסטנבול היה שר החוץ ישראל כץ, שצייץ בטוויטר תבוסה למועמדי ארדואן בבחירות המקומיות בטורקיה. ברכות למנצחים באיסטנבול ובאנקרה, ומסר ברור לארדואן, ההסתה נגד ישראל כבר לא עובדת, חפש סוס אחר. מה שככל הנראה השר כץ אינו יודע, הוא שרק לפני כמה שבועות קרא ראש העיר הנבחר של איסטנבול לנתק את הקשרים הכלכליים עם ישראל. Aylardır Filistin'de mazlumlar inim inim inlerken ticareti durduramayanlar, gemilerini limanlara çekemeyenler kalkıp utanmadan, sıkılmadan Gazze edebiyatı yaparak İstanbul seçimine malzeme yapmaya kalkıyorlar. אבל עם כל הכבוד למנצחים, הסיפור הגדול הוא ארדואן. 31 Mart, mahalli idareler seçimlerinde de Türk milleti yine sandığı vesile kılarak mesajlarını siyasetçilere ulaştırmıştır. הסולטן הטורקי בן 70 שהבטיח בחודש שעבר שמערכת הבחירות הזאת תהיה האחרונה שלו. אחרי ההפסד הלילה, אל תופתעו אם הוא יפר את ההבטחה.